לכל החברות ולכל הנשים היקרות, שלום וברכה. תחילה נקדיש את השיעור להצלחתם של כל החיילים שלנו, לרפואתם של כל הפצועים שלנו והחולים שלנו, להשבתם של כל החטופים הביתה במהרה, ולהבדיל לזכרם של כל החיילים שלנו שנפלו למעננו, ולעילוי נשמת בנימין בן ציפורה. בעזרת השם שבת הקרובה נקרא את פרשת בהעלותך, ספר במדבר. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו 7 הנרות. ויעש אהרון כן. הפרשה פותחת בתיאור מצב רוחני באותה תקופה, בהקמת המשכן. ובראשונה, מצווה ראשונה, ציווי הדלקת המנורה. אז זאת הייתה מנורת הזהב שהיא בת 7 הקנים. כשהקדוש ברוך הוא מורה למשה לייצר את המנורה, משה מתקשה להבין איך מגוש של זהב אפשר להוציא ולייצר מנורה שלמה. לכן הקדוש ברוך הוא עושה את המנורה בעצמו. ולכן יש בה קדושה מיוחדת באותה מנורה. אז הטהרה שבתוך המנורה היא מביאה ברכה. יש סיפור בגמרא, מספרים על היהודי המומר שעזב את הדת והצטרף לרומאים, יוסף משיטה, נקרא יוסף משיטה. כששרפו את בית המקדש, הם רצו להיכנס קודם להוציא את האוצרות, הרומאים פחדו להיכנס לקודש, ולכן הם מבקשים יוסף משיטה תיכנס, ומה שאתה תיקח יהיה שלך, והוא עושה את זה, כי הוא כופר כרגע, והוא מוציא את המנורת זהב. הם אומרים לו, הגזמת, זה מתאים למלך, תיכנס שוב ותוציא משהו אחר בשבילך. אבל הוא, אחרי שהוא החזיק את המנורה הקדושה, נכנסו בו תכף הרהורי תשובה, ועכשיו הוא כבר לא מסכים להיכנס עוד פעם, והוא מתהפך ואומר להם, לא, אני לא אעשה את זה. והם אומרים לו, מבטיחים לו לבטל את המיסים, שלא יצטרך לשלם מיסים, וכל מיני הטבות, הוא מסרב. ואז הם מתחילים לאיים עליו, ונהרוג אותך, אבל הוא מסרב. ואז הם קושרים אותו במכונה, ומתחילים לקצוץ לו איברים. כן תיכנס, והוא אומר, לא, די לי הכעסתי את בוראי פעם אחת, אני לא אעשה את זה שוב, עד שיוצאת נשמתו. ואז יוצאת בת קול, ומכריזה שהוא מוזמן לחיי העולם הבא. אדם שלפני רגע היה כופר גמור, והחרטה והחזרה שלו בתשובה הייתה כל כך עוצמתית, שכבר מחכה לו עולם הבא. הכוח של הטהרה. אז אנחנו רואים בפרשה הקודמת, בפרשת נשוא, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מזמין את כל הנשיאים, את כל נשיאי השבטים, והביאו את הקורבנות. אבל את אהרון הוא לא מזמין. ושבט לוי לא נקרא לעשות את זה. אהרון מצטער מאוד. אמנם אם הוא לא נקרא אז הוא פטור, הוא לא צריך לעשות את המצווה הזאת של הקרבה. אבל ידוע, לצדיקים יש תשוקה עזה לקיים מצוות. לכן הוא לא שמח שהוא פטור, הוא מצטער. כשהקדוש ברוך הוא רואה שהוא מצטער, הוא אומר לו, שלך גדול משלהם. אל תדאג, כי אתה תדליק את המנורה בבית המקדש. וזה יהיה תמיד. אז עכשיו אנחנו עוד בזכר אותה הדלקה של המנורה, אנחנו מדליקים נרות בשבת. אז יש הרבה דרגות באמונה. רבי נחמן מברסלב אומר שבדור שלנו עיקר הניסיון של הבן אדם זה באמונה. והיצר הרע מנסה בכל הכוח להכניס בלב של המאמין כל מיני ספקות. ולעיתים יהודי חי בנחת, הכל בסדר, ואז הוא מחליט להתחזק במצוות. והוא מתחזק באמונה, ופתאום הוא רואה פוגש כל מיני בעיות, כי אז היצר הרע כמובן גורם לבן אדם כל מיני עיכובים, כל מיני הפסדים, או מיני צער, לקרר אותו, ומנסה להכניס לראש שלו מחשבות, טענות לקדוש ברוך הוא. למה כשאני מתחזק? למה כשאני כל כך בסדר? למה עכשיו נגרם לי צער כזה? נראה טבעי. אז קודם הרי לא היו לו קשיים, אז ברור שהוא בא לו להתלונן.
אבל אדם על ידי זה, הוא מגיע לספקות, כי עכשיו הוא מצפה לקבל יותר, כי ככה אדם חושב שאם הוא מתחזק יותר במצוות, כביכול מגיע לו יותר, בטח הברכה, ודאי עכשיו יהיה לו יותר טוב. אבל על ידי זה הוא עלול ממש להגיע, ליפול ולהגיע אפילו לכפירה. זה ניסיון האמונה. במקום להתלונן, אנחנו צריכים לדעת, להתחזק בביטחון, ולדעת שבוודאי הקדוש ברוך הוא שומר לי את הברכה לזמן יותר טוב. איך אנחנו אומרים גם זו לטובה, שם הברכה תגדל. אין ספק שהכל לטובה. קצת סבלנות, צריך לחכות בסבלנות, ואז בוודאי שהישוע כן תגיע. כך נהג אהרון הכהן. אז עכשיו הוא מקבל את הכל באהבה, והוא מצפה, ובאמת הוא זוכה. אנחנו רואים לעומתו, למשל, את קורח. קורח משבט לוי, שהיה אחד מנושאי ארון הקודש, איזה תפקיד חשוב היה לו, ואנחנו יודעים שהרי אם אחד מאלה שנושאים את ארון הקודש, הוא חוטא במשהו, יוצאת אש מארון והוא נהרג. אז ברור שקורח היה אותו זמן צדיק, הוא היה חכם, הוא היה עשיר, הוא היה, לא חסר לו דבר. אבל כשהוא גילה שבן דוד שלו, אליצפן בן עוזיאל, נבחר להיות נשיא על שבט לוי, הוא לא האמין, הוא חשב שהתואר מגיע לו. למה? כי אבא שלו יצהר, הוא אח יותר גדול מעוזיאל. למה הבן של עוזיאל נבחר? למה אליצפן נבחר? ואז הוא מתמלא קנאה, הוא לא עומד בניסיון הזה, לעומת מה שעשה אהרון, ואז הוא הולך וחולק על משה רבנו, הוא מגיע לכפירה, הוא נבלע באדמה עם כל המשפחה והחברים שלו, ואפילו אין לו חלק לעולם הבא. אנחנו רואים איך יכולה להיות, כשנכנסים ספקות, כמה יכולה להיות ההידרדרות, וכמה זה חשוב להתמלא בביטחון, להאמין בקדוש ברוך הוא. זה הניסיון של הדור שלנו, ניסיון האמונה. אז צריך לדעת שגם אם אנחנו מתנהגים כראוי, וגם אנחנו מקיימים מצוות, ודבוקים בקדוש ברוך הוא, זה לא אומר שהוא תכף חייב לתת לנו עכשיו כל מיני הטבות. זו טעות גדולה לחשוב. לא, הקדוש ברוך הוא יודע מה לתת, מתי לתת ולמי לתת. נשאיר את זה בידיו. וצריך פשוט סבלנות וביטחון בקדוש ברוך הוא. כשאדם בעצם חושב ומבין כמה חסדים, לכמה חסדים הוא זוכה מדי יום ביום, רק לשים לב, אז מתמלאים באהבה גדולה לקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה זוכים באמת לברכה ושפע. אנחנו מכירים את הסיפור של הלל הזקן, התנאים הראשונים לפני כמעט 2000 שנה, שהלל הוא היה עסק בסבלות, הוא היה סבל, היה עני, וכל יום מחצית מהמשכורת הדלה שלו, זה היה לפרנסת המשפחה, ומחצית הוא היה נותן לשומר של בית המדרש, שייתן לו להיכנס איפה שהיו שמעיה ואבטליון, גדולי הדור, כדי לשמוע דברי תורה. יום אחד הוא לא הצליח להרוויח כלום, ולא היה לו כסף לשלם לשומר, והשומר לא מניח לו להיכנס. הלל לא מוותר, הוא עולה על הגג, הוא נשכב על הערובה, זה היה שבת, חודש טבת, כפור, יורד שלג, והוא ככה מהערובה, הוא הקשיב לדברי התורה, ובינתיים ירד עליו שלג, לאט לאט הוא קפא. בבוקר, כבר נעשה בוקר, והשמעיה ואבטליון רואים שעדיין חשוך, הם מסתכלים למעלה, הם רואים צורת בן אדם, מיד ממהרים למעלה, הם מורידים אותו, מפשיטים אותו, מחממים, משפשפים ומחממים אותו, ושמים אותו מול המדורה, והם אומרים, ראוי זה לחלל עליו את השבת. ודאי, ברור לנו שאדם כזה יהיה אדם גדול. וצדקו, הוא הפך להלל, הזקן המפורסם, התנא הגדול. אז קטע תורה מספרת לנו איך החלו המסעות של בני ישראל עם המשכן. אז ככה, ביום הענן עומד על המשכן כל היום, ובלילה יש עליו מראה אש עד הבוקר. כשהענן מתרומם על המשכן, זה סימן שיוצאים לדרך. המתחיל לארוז, ונוסעים מסע לפי ההנחיה של הקדוש ברוך הוא. וכשהענן יורד על המשכן, אז הם יודעים ששם צריך לחנות. החניות שלהם היו לפעמים של יום, עד שהיו בפרקים, באזמים, עוד פעם הענן עולה, סימן
שצריכים עוד פעם לזוז. השם היה מנסה אותם, זה לא היה פשוט. לעתים היה כמה מספר ימים, לעתים חודש, יכל להיות גם שנים. ומגיע עכשיו השנה השנייה ליציאת מצרים, חודש ניסן, והם חוגגים בפעם הראשונה את פסח. היו אנשים טמאים באותו זמן, אבל הם לא יכלו לקיים בתומה את מצוות הפסח, אבל הרצון, היה להם רצון אז לקיים מצווה. אנחנו רואים כמה יהודים אוהבים את המצווה ולא רוצים להיות פטור. ואז הקדוש ברוך הוא מעניק להם הזדמנות שנייה. כעבור חודש ב-14 באייר, זה נקרא פסח שני, שבלא מצוות מיוחדות הם אוכלים מצות, אפשר לאכול גם לחם, אפשר לאכול חמץ, וככה חוגגים את הפסח השני, כדי לא להפסיד. כמה יפה. והאספסוף אשר בקרבו התאוו תאווה, וישבו ויבכו גם בני ישראל ויאמרו, מי יאכילנו בשר? איזו ירידה רוחנית, איזו ירידה רוחנית. השם כועס ומשה רבנו נלחץ, והוא אומר, מבקש מהשם, תראה, אני לא עומד בזה, אני לא יכול לבד, אתה תצרף אליי את הזקני ישראל שיעזרו לי להנהיג את העם. ולמה הרוגז כל כך גדול על הבקשה הזאת של בשר? למה כל כך הרבה להתרגז עליהם? מה זה יותר גרוע מחטא העגל? אלא שאנחנו צריכים לזכור באיזה מצב הם היו אז. הרי הם היו, זה היה גן עדן, הם קיבלו את המן מהשמיים, שהיה לו את כל הטעמים, האוכל הזה נבלה להם בגוף, בלי שום פסולת, זה לא היה צריך אפילו להתפנות לשירותים, הכל היה טהור ונקי. שתו מהבאר של מרים, את המים הקדושים, הבגדים שלהם לא בלו בכלל, כל 40 שנה במדבר, הייתה איזו רוח מיוחדת שמחבסת וגם מגייצת להם את הבגדים, שגם גדלו איתם, יחד איתם, מילדות, למעלה. העננים נשאו אותם, הם לא הלכו ברגליים, אז גם הנעליים שלהם לא בלו. היה להם אוויר, כל מיני אוויר מעוברר במדבר, אוויר נפלא, לא חם ולא קר, בלי מזגן. לא היה חסר להם כלום, ולמדו תורה מפי משה רבנו. מה היה חסר להם? כלום. אבל ככה קורה כשבן אדם מרגיש חיסרון. לא מעט אנשים, אנחנו מכירים, שלא חסר להם דבר, אבל הם לא מרגישים ככה. הם מרגישים חיסרון, ואף פעם לא שבעים. איך אמר יעקב אבינו? יש לי קול. אבל עשיו אמר לו, יש לי רב. לא הכל, למרות שהיה לו הכל. אז מי שמרגיש את החיסרון, הוא ככה מגיע למצב כזה, ואנחנו יודעים איזה הוא השיר השמח בחלקו. ולכן השם נותן להם את הסלב, את הציפור טעימה, אבל התלונות שלהם גרמו להם להיענש. כי איך הם ביקשו? מה הם אמרו? הם שואלים, מי? הם לא אמרו, הקדוש ברוך הוא תן לנו בשר. מי יאכילנו בשר? מי? אתם מטילים ספק בקדוש ברוך הוא, בכוח שלו, אחרי כל הניסים שראיתם, ויציאת מצרים? לכן הקדוש ברוך הוא כל כך מקבל את זה קשה. והרב שמשון רפאל הירש מסביר שזה לא מקרה שזה קורה. השם מלמד אותנו שהתורה בעצם היא ניתנה בבת אחת, אבל כדי לקבל אותה באמת נדרש זמן, צריך לטפס לאט לאט באופן הדרגתי. אין מנוס מנפילות, כל אחד נופל, אבל לא לפחד, כי דווקא רק ככה אפשר להתעלות. אחרי נפילה, בעלייה, ככה אפשר להתעלות. ולפעמים יש לנו הרבה ציפיות מעצמנו, יותר מדי, אבל אין מצב שלא תהיינה ירידות. ולכן אף פעם לא להתייאש, ולא לפחד מנפילות. להתחזק ולעלות בחזרה. עכשיו הקדוש ברוך הוא מקבל את הבקשה של משה ומצרף אליו 70 זקנים, צדיקים, ולוקח מהרוחניות של משה ושם עליהם. משה רבנו היה דמות חד פעמית בהיסטוריה. הדמות שלו היה בכל הדורות, הוא הגיע לדרגת איש האלוקים. לא היה כמוהו. החי כמו אחד המלאכים. הוא דיבר עם השם פנים אל פנים. הוא היה בעצם יותר מלאך מבן אדם. כי למה? איך הוא הגיע לזה? כי כל כולו היה עבד השם. מה זה עבד השם? מתבטל לחלוטין בפני הקדוש ברוך הוא. מתוך אהבה אמיתית. אף אחד מאיתנו לא יכול להגיע לדרגת משה, שהוא היה יחיד ויחיד ולא כמה נביאות כמשה.
אבל כל אחד מאיתנו יכול להגיע לדרגת התבטלות בפני הקדוש ברוך הוא. וזו דרגה מאוד גבוהה. כשאני מבין שאני כלום במובן השם זה הכל, השם הוא הכל. אנחנו שום דבר, מתבטלים בלעומתו, וזה מביא לנו את הברכה דווקא. כשאנחנו מבינים את המגבלות שלנו, אנחנו יכולים גם להגיע לוויתורים. יש סיפור, נחמד, אדם יוריש לשלושה בנים שלו 17 סוסים. כתב בצוואה שלבן הגדול הוא משאיר מחצית מהסוסים, לבן השני שליש, ולבן השלישי 1/9, תשיעית. אבל איך מחלקים 17 סוסים? אי אפשר לחלק. מה לעשות? איך לחלק? אפשר לעשות כך וכך סוסים וחצי. צריך שיהיה מספר שלם. פנו לרבי יצחק מוולוז'ין, האבא של רבי חיים מוולודין, שבעתיד נעשה גרף כזה גדול, אבל הוא לא ידע לפתור. חיים מוולוז'ין, כן, הצדיק הגדול שאז היה רק בן 9, אומר, אני יכול לפתור. רק תיתנו לי סוס. מביאים לו סוס. ואז את הסוס שהוא קיבל, הוא מצרף ל-17 סוסים של הבנים, וכעת יש לו 18 סוסים, מספר זוגי, כעת אפשר לחלק. אז טוב, אז הבכור, חצי מה-18, 9, הוא מקבל 9 סוסים. השני, שליש, כמה זה? 6 סוסים. השלישי, 9, כמה זה מ-18? 2 סוסים. סך הכל, 17 סוסים. וככה הוא מחזיר לבעלים את הסוס ה-18, שפתאום נהיה מיותר. יפה מאוד. ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח. כשמדד שני הבחורים שמתנבאים, אלדד ומדד, הם מתנבאים והם כולם שומעים שפתאום הם אומרים נבואה, וציפורה אומרת לפני אהרון, מרים הנביאה עם אהרון, היא מדברת גם עם ציפורה, בנוכחות ציפורה, היא אומרת וואו, איזה יופי, איזה מזל יש לנשים שלהם, שהם נעשו נביאים. וציפורה אומרת, לא, הם מסכנים. למה? ואז היא מגלה להם, שמאז שמשה התעלה כל כך, הוא פרש ממנה, הוא כבר לא איתה. וכאן עושה מרים טעות גדולה, מרים אוהבת את משה, משה חייב לה הרבה, אבל היא משווה את עצמה, את הנבואה של עצמה, ושל אהרון למשה רבנו, ואז היא אומרת לאהרון, איך זה, למה הוא עזב את אשתו? הרי גם אנחנו נביאים, ואנחנו לא נפרדנו מבני זוג, ובגלל הדבר הזה שהשוותה את הנבואה שלה, מתוך כוונה טובה לעזור לגיסתה, היא רצתה בטובת גיסתה, והיא משווה את עצמה, השם מאוד כועס, ואז היא הופכת למצורעת, ומשה רבנו לא מקפיד עליה בכלל, זה הקדוש ברוך הוא מקפיד עליה, משה ענב מכל אדם, ואז הוא מתפלל עליה, בקיצור, אל נא רפנה לה, הוא לא רוצה שאנשים יצטרו ויגידו לאחותו יתפלל יותר מאשר עלינו, אבל הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה, אבל הוא לא מרפא אותה, אלא לאחר שבוע, שיעבור שבוע, כדי שהעם ילמד מוסר. כל הכבוד לכל עם ישראל, הם כולם מצפים לה, כל מחנה, מיליונים של בני ישראל, מחכים לה במשך שבוע, עד שהיא נרפאה. אנחנו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא מחשיב יחסים שבין אדם לחברו. כמה חשוב בעיני השם. לכן אנחנו יכולים לסיים בשני סיפורים שמדברים על זה. הסבא מסלובודקה ראה פעם אברך בחצר, הוא ראה נייר על הרצפה, התכופף הרים אותו, הוא חשב שזה דבר תורה. הוא מסתכל, זה לא דבר תורה, השליך בחזרה את הנייר על הרצפה. הרב קורא לו, ואומר לו, סליחה, למה זרקת על הרצפה? הוא אומר, זה לא היה שלי. הוא אומר לו, אבל רגע אחד, למה הרמת? הוא אומר, חשב שזה דבר תורה. ואז הרב אומר לו, אתה התכופפת, היה לך קשה להרים, נכון? להתכופף. הוא אומר, כן. הרב אומר לו, אתה לא חשבת שעכשיו בגללך עוד מישהו יצטרך להתכופף בשביל להרים. אתה גורם טרחה לעוד מישהו
בגלל שאתה השלחת את זה בחזרה לרצפה? והבחור המום, לא חשבתי על זה, הוא אומר. צריך לחשוב, כי אחריך יבוא מישהו אחר שירים, גם הוא יתעייף. זה לא דבר כל כך נורא, אבל חשוב, דרך ארץ. ובסיפור אחר, יום אחד הרב רואה ששני האברכים יוצאים לחופשת בין הזמנים. כל אחד מהם סוחב מזוודה. ואז הוא אומר להם, אתם יוצאים לחופש? כן. זה המזוודה שלכם? כן. כל אחד סוחב את המזוודה של עצמו? בוודאי. אומר להם הרב. אם כל אחד מכם סוחב את המזוודה של עצמו, הוא עבד שצריך לסחוב את המזוודה. אבל אם כל אחד מכם יסחוב את המזוודה של החבר שלו, הוא מרוויח מצווה של חסד. שנזכה להרבה חסדים, ושתהיה לכולנו שבת שלום ומבורך בשם כל ישראל.